أني منصور النصاصرة أني نلتي بكفاش نكرات تل الملح وأني يوم متقرر براهات أني لما تتوش لشي بأنجليا بأكستر وقام بوستدكتورات وأني لما تتي كم سنين بلندن أوتين بخلال بأولام زحينوخ هو ها أيتجار و بسوف المروتش لو هيتا مريخة حنوخ مفتاحة بعتم براحت يش أبي أبي ستودنت بشي كيلو شي لمدو بخول بيتسليخو الرصون شلي وشل والتميخة شل شل أوريم شلي بعتم فيا لزا شتخلتي للمود كان بأونيفرسيتا بشبع بتشعين بشمونة ורק משם רק התחיל את הדרך, רק התחלתי את הדרך בעצם. כמובן, כולם שואלים את השאלה איך אפשר לעשות את המהלך הזה בעצם. אתה בעצם מגיע מהאוכלוסייה הכי מוחלשת בכלל בארץ, ואתה מגיע בעצם ללונדון. אני חושב שתהליך שאני עברתי אישית הוא תהליך ארוך. אני עבדתי קשה בשנים האחרונות. ואני קיבלתי תמיכה של ההורים. סיפור ההצלחה של ללמוד באחד האוניברסיטאות הכי טובות בכלל באנגליה, אני חושב שפתח את הדלת היום להרבה צעירים להגיע ללונדון. צעירים בכלל, אפילו חלקם מכפרים לא מוכרים. אני חושב שהרגעים הכי מעניינים היו ברגע שאני קיבלתי זימון לדבר בפרלמנט הבריטי על המחקר וגם על המיעוט הערבי פלסטיני בישראל. הצעדים האלו נתנו לי הרבה כוח שבאמת אפשר להגיע מאחד הכפרים הכי עניים בכלל בישראל, ואני חושב מהסיפור הזה אפשר בעצם לתת הרבה מוטיבציה לצעירים שאם יש לך את האומץ ויש לך את הכוח, אפשר גם להגיע למקומות הכי טובים בעולם.